שלום. טוב לראות אותך פה. טוב לראות אותך, טוב להיות בבית. הכל בסדר? הכל מצוין. בסדר. מצוין. תודה רבה על הכל, אני מודה לכם באמת, מקרב לב. וכמובן גם... איך אתה מרגיש? פה היה לך? פה ומאחורה שלו. לא, גם לך, בוא. אבל משהו... יופי, קודם כל שמח לראות אתכם כאן. תודה רבה, אדוני. ואני שמח שהדברים נגמרו כמו כפי שהם נגמרו. פעלתם היטב, בקור רוח. וגם הייתה מין מחויבות להוציא אתכם, לא הייתה שאלה בכלל. רק שאלה של זמן, ואני שמח שזה מעט זמן. אתה מרגיש טוב להיות בארץ? אני... ירדה לי אבן מהלב. אני שמח להיות פה. כן. אני מודה באמת, מודה לך מקרב לב. הרגשנו באמת, אני ועינת וכל חטיבת בתמ"ח שעומדים מאחורינו ועושים את כל המאמצים. והרגשנו את זה. יופי. ואני שמח שאנחנו פה. אתם מייצגים את מדינת ישראל. מדינת ישראל לא שוכחת את זה לרגע אחד.